ההשלכות מנאום ירושלים של נשיא טראמפ עדיין מורגשות גם בתוך שטחי הקו הירוק. סטודנטים ערבים מאוניברסיטת בן גוריון לקחו את המחאה הזו צעד אחד קדימה מדי, ובהפגנה שקיימו השמיעו היום קריאות קשות. הנה הכתבה של איציק זוהר אצל כך. אפקט הכרזת נשיא ארצות הברית שהכיר בבירה ירושלים הגיע בימים האחרונים גם לאוניברסיטת בן גוריון בבאר שבע. עשרות סטודנטים ערבים וצעירים נוספים קראו נגד ישראל במפגן שנאה בפתח אוניברסיטת בן גוריון. צריך להדגיש, בלא אישור האוניברסיטה. הוא לא מדובר בחופש ביטוי, מדובר פה בהסתה, מדובר פה בפעילות אנטי-ישראלית שגם מאיימת על הסטודנטים בקמפוס. בסופו של יום מדובר באנשים שלומדים אחד ליד השני, ואז יוצאים מהשיעור ומניפים דגלי אש"ף. וזה כבר בתוך כותלי הקמפוס, תערוכה חדשה שמוצגת בימים האחרונים, מחאה על הריסת הבתים שנבנו שלא כחוק במגזר הבדואי, אבל המיצג הזה עורר סערה, דמות בדואית שנסכלה באבנים למוות, ורמיזה בולטת שיש מי שרואים בה הסתה ברורה, והכל בתוך בית הסטודנט. הדבר הזה חייב להיפסק, אנחנו קוראים לו נשיאת האוניברסיטה להתערב ולבחון את הדברים לעומק, מה הסתה, איפה הסתה, וגם לערב את גורמי הביטחון. מאגודת הסטודנטים נמסר בתגובה, כמקובל, פנינו לדקן הסטודנטים בבקשה לקבלת אישור לתצוגה חד יומית, והוא אישר את הבקשה. הדיקן, פרופסור משה כספי, אמר, המיצג של הבדואי ששוכב על האדמה מכוסה באבנים קשה מאוד לי אישית. עם זאת, אני לא רוצה לחיות בחברה שיש בה משטרת מחשבות, ואין לאנשים יכולת להתבטא.